איפה אבא שלי של אבא שלי? מי זה אבא שלך? ויטלי. ויטלי. הוא עובד שם על האמרים. ויטלי! ויטלי! אמא! מה את עושה פה? האם שלי? איזה יופי, באת לפה לבקר אותי? כן. רוצה לראות מה אני עובד? כן. בואי. את רואה? זה הרכב של אבא. עם זה אני נוסע לחלץ כל מיני כלים. תעמדי על זה, על הגלגל לאט. שמלא. תעמדי. אני תופס אותך, אל תדאגי. פה, את רואה? פה יש תקלה, ואבא צריך לתקן את זה. בסדר? הבן? אמא, את רוצה לבוא איתי לבסיס שלי, איפה שאני ישן? כן. ועובד? כן. יאללה, בואי נלך. רגע, איפה אמא? אמא? בואי נקרא לאמא. אמא! הנה אמא! אבא, כאן אתה ישן? כן, בוא אני ישן. הנה המיטה שלי. הנה הסקשנה שלי פה. אבא, עדיף לך לישון בבית. אבל איפה המקלחת? המקלחת שלנו פה ממש. בואי תראי. הנה המקלחת. איך ככה מקלחת? הנה ככה, מפה יוצא המים. אנחנו עומדים פה. ואיפה השירותים שלך? הנה השמפו. השירותים שלי... אנחנו לוקחים את זה, פה, וזהו. פה אנחנו יושבים, עושים את הצרכים שלנו, זה השירותים שלנו, זו האסלה, ופה אנחנו עושים את הצרכים, קושרים את הכל וזורקים את זה לאשפה. זה הכל. מבינה? אבא! הכל קשיר. אבא, אנחנו השירותים. השירותים מגניבים? באמת? רוצה להתקלח? אבא, יש משהו לאכול? בטח! פה זה המקום היחידי שיש מה לאכול. יש משהו מיוחד, זה נקרא קבב. שימי לב. זה לא טעים לך? אולי את רוצה פרי? כן. יאללה, תפוח? כן.